טוב לחבר הכנסת צבי סוכות מהציונות הדתית. בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. בוקר טוב. אנחנו את המובן מאליו לא נגיד, כי כבר אמרנו אותו מספיק. זה בוקר קשה ומזעזע, ואני רוצה לשאול פוליטית, האם בכוחה של הציונות הדתית לשנות את מדיניות הממשלה ולהשפיע על פעילות צה"ל בתקופה המאתגרת הזאת, או שאנחנו נשב פה כולנו ונקונן באולפן, דיברנו עם לימור סון הר מלך מעוצמה יהודית, היא קוננה, אנחנו קוננו, אבל היא אומרת, אנחנו לא, אין לנו בעצם מה לעשות חוץ מלהשמיע את קולנו. האם לציונות הדתית יש איזשהו מנוף, איזושהי יכולת להשפיע על הממשלה ועל מדיניותה, או שאתה יודע, צריכים להודות ולהיות ישר, לומר לציבור בישראל, בעיקר זה שהצביע לממשלה הזאת, נכון שיש 64 מנדטים לימין, אבל דה פקטו אנחנו לא מסוגלים לממש מדיניות ימין, או כי צה"ל מנהל אותנו, או כי ראש הממשלה לא רוצה להתעסק, או לא משנה מה. האם יש לממשלה הזאת, או יותר נכון למפלגה שלך, יכולת למשוך את הממשלה הזאת לכיוון פעולה אחר? כן או לא? זו השאלה. תראה, שי, תרשי לי לחלוק על חברתי. חברים טובים אמנם, אני ולימור, אבל באירוע הזה אני חולק עליה. נקודת המוצא היא קודם כל שאי אפשר להגיע ל-100%. אנחנו בסוף נמצאים בגל טרור שהתחיל לפני שנתיים, הוא עולה ועולה ועולה ועולה, וכל עוד יש מיליונים בין הים לירדן שגדלים על זה שלרצוח יהודים זה הדבר הכי גדול שיש, וכל מי שרוצח יהודים הופך להיות הגיבור של העיר, ויש נשק זמין שזה גם מחדל ארוך שנים של מדינת ישראל, כמויות הנשק שנעשו פה, כנראה שאי אפשר לבלום ב-100%. כן, יש שינויי מדיניות שנעשים, יש שינויי מדיניות משמעותיים שנעשו בממשלה הזו, אבל לא מספיק. שינוי מדיניות משמעותיים הם גם מבצע בעזה, גם מבצע בצפון השומרון, ומבצעים ששינו משוואה מול הטרור, מבצעים שבסופו של דבר המחבלים לא האמינו שצהל יכול להיות כל כך חמוד. ידידי, קצב הפיגועים לא ירד כי אם עלה. גם מאז המבצע בעזה וגם מאז המבצע בג'נין. הקצב לא ירד, למעשה התגבר. זו האמת. אני אגיד לך, בסוף השאלה אם יקרה לטווח הארוך. אף פעם לא חשבנו שאפשר בבת אחת לבוא ולעצור את כל הפיגועים. שאלה אם אנחנו עושים שינוי מדיניות שבטווח הארוך הוא ייתן את הפירות שלו. כי בטווח הארוך בונים הרתעה, כי בטווח הארוך רוב המחבלים יודעים שהם יסיימו את זה בקבר, וצערי המחבלים אתמול לא סיימו את זה בקבר. אבל למעלה מ-200 מחבלים כן סיימו את זה בקבר. מאז שאנחנו בממשלה. יש שינוי מדיניות לאן הולך פה הסיפור של יהודה ושומרון. כשבסוף אבל אני רוצה לשאול אותך מהותית. אם ראש הממשלה הוא יאיר לפיד, ושר הביטחון הוא בני גנץ. האם המדיניות שונה מראש הממשלה בנימין נתניהו ושר ביטחון גלנט? איפה ההבדל במדיניות? אני לא מצליח להבין. כי אני שואל את עצמי, אם עכשיו היה ראש ממשלה לפיד ושר הביטחון גנץ, האם המדיניות הייתה שונה? לדעתי התשובה היא לא. אז מה עשינו פה בכלל? אז במה הועילו חכמים בתקנתם עם 64 מנדטים לימין? אני מנסה להבין באמת. תראה, שי, קודם כל, יש לי דברים שאני חושב שהממשלה הזאת צריכה לעשות ולא עושה. אבל אני חושב שהתשובה היא כן, יש כמה דילים גדולים במדיניות. קודם כל, הסיפור הזה של חיסול מחבלים, תשמע, זה מספר C של חיסול מחבלים ביהודה ושומרון, שהוא בהחלט מדיניות של השר גלנט. עכשיו, יש לי ביקורת על השר גלנט, אני חושב שזה שינוי מדיניות. הדבר השני, הוא המבצע הזה, מבצע בית וגן שהיה בג'נין, שמבצע שאני אומר לך, אני גם אצלך בתוכנית, דיברנו הרי לפני כל כך המון פעמים, כמה צריך את המבצע הזה. ואני אומר לך שהיה המון הרבה בכירים שאמרו, מה פתאום, המבצע הזה יביא לפיצוץ חבית חומר נפץ, הוא יביא לבלגן, ובסוף הממשלה עשתה אותו. וזה היה שינוי משוואה, המחבלים לא האמינו שישראל תעשה מבצע כזה. והדבר השלישי שהוא הכי משמעותי, הוא בטווח הארוך, לאן הולך הסיפור הזה ביהודה ושומרון של יהודים ערבים, ובסוף זה הדלק העיקרי של הטרור. לאן זה הולך? לאן זה הולך באמת? אני אגיד לך לאן זה הולך. אנחנו בבנייה, הממשלה שבנתה, לטעמי לא מספיק, אבל הכי הרבה אישורי בנייה יותר, בחצי שנה הבאנו אישורי בנייה יותר מאשר כל תקופת טראמפ. אנחנו עם תוכנית אסטרטגית במינהל האזרחי על מה שקורה בשטחים הפתוחים ביהודה ושומרון, כי זה בסוף בידיים שלנו. שוב, גם אם זה לא לגמרי מספיק, הדברים האלה קורים וקורים בצורה משמעותית. היחס לאבו מאזן, בממשלה הקודמת, אבו מאזן, שהוא גדול תומכי הטרור, אני חושב, בתקופה האחרונה, זה אדם שבאמת קורא רחובות וכיכרות על שם מי שרוצח יהודים, חוקרי הלימוד בבתי הספר שלו, הכסף שהוא מעביר למחבלים. מוסכם, מובן. כן, אז השר סמוטריץ' קיזז לו סכומים שאף אחד לא קיבל לפני כן. בממשלה הקודמת הוא היה אורח כבוד בבית של שר הביטחון. אנחנו מחרימים אותו. עכשיו, אני חושב שאנחנו צריכים להיות הרבה יותר תקיפים מולו, אבל בטח זה לא דומה למה שקרה בממשלה הקודמת. עכשיו, הדברים האלה הם לא משמעותיים למחר בבוקר. אני אגיד לך מה יקרה, חבר הכנסת סוכות.
אני אגיד לך מה יקרה, חבר הכנסת סוכות. הציבור הימני שיצא בהמוניו להצביע לממשלה הזאת, יאבד אמון ביכולת שלה לתת לו את התשובות שהיא צריכה לתת לו, והוא פשוט לא יצא לבחירות הבאות, ואז תעלה ממשלת שמאל, וגם הציבור של המרכז יגיד, ניסינו ימין, נכשלנו, בואו ננסה עכשיו מסלול מדיני עם גנץ ולפיד. לשם הממשלה הזאת הולכת, שתדע. כי אם היא לא תראה לציבור המרכזי, לא מדבר על הימני, למרכז בישראל שבכוחה של ממשלת ימין לייצר שקט בארץ ישראל, הציבור יגיד, במרכז, אוקיי, בואו ננסה את המדיני. ואז נמצא את עצמנו באוסלו 2 בעוד שנה או שנתיים. לשם זה הולך. אם הממשלה הזאת תמשיך לספר סיפורים ולתרץ תירוצים ולהסביר למה לנו, למה אלה הנסיבות, אנחנו, השלטון הזה ייפול ותעלה ממשלת שמאל, כי הציבור יגיד, בוא ננסה את הצד של השמאל. ואנחנו עכשיו מציינים 30 שנה לאוסלו. אני אומר לך, מר סוכות, אדוני, אם הממשלה הזאת... זה מהותי לי הרבה יותר מאשר אם הממשלה תיבחר או לא, אני אגיד לך את האמת. ברור, אז הגיע הזמן. זה מהותי לי בגלל החיים, כי בסוף החיים שלנו... ברור, אז יש ממשלת ימין, אז בוא נראה מדיניות שונה בשטח באמת. אבל זה שאני חשי. בסוף, בסופו של דבר, אתה יודע, יש לי המון דברים שאני חושב שצהל צריך לעשות אחרת. יש, אני יכול, וגם אמרתי לך בשידור לא מעט פעמים, אבל את האמת צריך לומר, אנחנו כימין, גם אתה יודע, קצת מפלגת הציונות הדתית, במשך שנים אמרנו שבסוף צריך לייצר פתרון, צריך לדעת לאן מדינת ישראל הולכת בסיפור הזה, כי הסיפור הזה צריך להצטר לטווח הארוך. אנחנו צריכים להכריע את הסיפור של יהודה ושומרון, כי זה הדלק לטרור שמוכנים להעיף אותנו. באיזה צורה? סיפוח, הגדלת התיישבות או... הגדרת התיישבות, לא, הגדרת התיישבות שנייה. יש פה כמה ממדים, בסדר? אחד זה להוריד את המוטיבציה לטרור, שזה אומר שבסוף שהם יבינו שיש כאן בנייה בהיקפים שלא היו פה אף פעם, ושאנחנו כאן ונביא לפה כמויות של יהודים, שהם יבינו שהדבר הזה לא יצא. דבר שני הוא מלחמה בהסתה. כי בסופו של דבר, כשיש לך מיליונים בין הים לירדן, שהם גדלים, גיל אפס, על זה שלרצוח יהודים, לא תצליח לעצור את זה, הרשתות חברתיות, האינטרנט משתולל, לא הפנטזיה הזאת. אז אני חולק עליך. אני חושב שגם ברשתות החברתיות, יש לנו, בסוף אנחנו מדינה, יש לנו כלים שאנחנו יכולים להפעיל אותם, והיום צריכים לא מספיק מפעילים, אבל כן, גם בחקיקה, וגם בצוותים, וגם בכוח אדם שמופנה לדבר הזה, זה משמעותי, זה לא דבר קטן. הרי אם אנחנו מצליח למנוע את ההסתה ברשתות החברתיות, וכל האנשים שמסיתים הם מרכזיים, יגמרו את זה בכלא או בקבר, הדבר הזה יוריד בצורה... בהצלחה עם זה. התחום, להמשיך ולהקות, כמו שהיה מבצע בית וגן, אסור להוריד את הרגל מהגז, כי הפיתוי להוריד את הרגל מהגז הוא גדול מאוד, היה אחרי המבצע בג'נין, היה כל מיני קולות שבאו ואמרו, חבר'ה, תנו לרשות הפלסטינית לטפל בהם בג'נין עכשיו, בואו נחזק אותם שם, הדברים האלה צריכים להיות הפוך. חבר הכנסת צבי סוכות, הציונות הדתית, תודה רבה והמשך יום טוב. ישי, אתה יודע. נאחל לכולנו. אמן, אמן.